שאלה מאוד גדול לגבי החוב הזה. לגבי החוב, אם אנחנו באמת מתכוונים למה שאנחנו אומרים, שלילד יש זכות לקבל חינוך, כמו שהוא מגיע לבית ספר, יש לו גם זכות לקבל חינוך במעון ילדים, וגם להם יש זכות, גם להורים יש את הזכות הזאת, וגם לילדים יש את הזכות הזאת, אז האמירה הזו שזו זכות, היא לא יכולה להיות רק סיסמה. מאחורי האמירה הזו צריכה להיות חובה של המדינה לטפל בזכות ולאפשר את הזכות. יש יוזמה מאוד מרשימה, יש פה גם את הדף בפנינו של הקואליציה לחינוך מלידה. זה צריך להיות המאבק שלנו. אני אומר, בשלב הראשון, מהיום שבו מסתיימת חופשת הלידה ועד גיל 3, המדינה לוקחת אחריות. כמו שהיום אנחנו אומרים, חוק חינוך חינם בבית ספר, וזה מקובל על כולם, ואף אחד לא יבוא ויגיד, בואו ישלמו אנשים על חינוך בבית ספר. לא יבואו ויגידו את זה. אותה גישה צריכה להיות לנו גם לגבי החינוך בגיל הרך. החינוך בגיל הרך סופר חשוב. הוא חשוב לילדים, להתפתחות שלהם, הוא חשוב להורים, ועל זה אנחנו חייבים להיאבק ביחד.